ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון איליה וואנה בפלוישתי. זהו האצטדיון הביתי של בית"ר ירושלים הערב. או שזה יהיה ערב הפרידה של בית"ר ירושלים מאירופה, או שבית"ר ירושלים מגובה בידי אלפי האוהדים שלה תעשה את אחד הניסים המופלאים הגדולים ביותר בכדורגל הישראלי בזירה האירופית. עדי יונה עם הפריצה, מסירה לא טובה, אבל יש מי שיעזור לו מאחור, זהו קלו. לא, קלו נכנס עכשיו לאמצע, מחכה את מקבל עכשיו את הכדור, קלו, ובמקום לבעוט לשער הוא מגלגל את הכדור. איזו הזדמנות לקלו להעלות את בית"ר ליתרון אחרי 3 דקות. בית"ר ירושלים עדיין עם מהלכים נלהבים, כאשר ירין לוי מקבל את הכדור, אצילי מקבל, אצילי בועט ואצילי כובש! 1-0 בית"ר ירושלים, התקפה נהדרת של בית"ר ירושלים. אצילי התחיל, אצילי סיים, 1-0 בית"ר ירושלים. ובעיקר עומר אצילי זה לא רק השער הנפלא הזה, הוא התחיל את ההתקפה, נותן ירין לוי, נכנס לאמצע, מקבל בחזרה, ומהמשבצת הזו איזו בעיטה מושלמת. מנדי לא במצב של בעיטה, לוקח את הכדור, מנסה להחזיר אותו לאחד השחקנים למצב של בעיטה, והנה באה בעיטה וזה הולך החוצה. וואו, פתיחה אדירה של בית"ר ירושלים. הניסיון הזה היה של טימותי מוזי. ססנו יפה, וגם זה יפה. זהו קלו, יונה 2-0 בית"ר ירושלים. ומי שלא ראה שמחה של בית"רים לא ראה שמחה מימיו. מוזי 2-0 דקה 23, והנס הולך ומתקרב. והתקפה נהדרת מרגל לרגל, שחקנים בנגיעה אחת תמיד בוחרים בהחלטה הנכונה, ומוזי עם הבעיטה האחרונה שגם מכניעה את השוער. האם זה יגיע הפעם אל הראש? לא, זה לא הולך על הראש, זה הולך על הרגל של יונה, ויונה מוציא את זה החוצה, ואצילי נכנס, מקבל את הכדור מצוין. אצילי מנסה את המסירה, אצילי בדרך כלל בועט מהמקומות האלה. הנה עוד כדור שהולך לעבר המסגרת, וזווידיריס אמרנו כבר, בדרך לתואר יקיר לטביה הערב. בואו נראה איך מתפתחת ההתקפה הזאת. אין התקפה, יש התקפה של מוסה, ויש סילבה שעודף את הכדור הזה. זה סנו פה איכשהו מצליח לשים את הרגל, וההצלה גדולה של מיגל סילבה. כדור שטוח, והבעיטה לעבר המסגרת של יונה. איזו עוד הצלה של השוער של ריגה, בעיטה אדירה של יונה. טברש הכניס את הכדור לאצילי, האם אצילי יצליח לבעוט? לא בועט, מוסר. ולמה מכל כך קרוב לשער קלו אתה לא מוצא את הרשת? איזו החמצה. אי אפשר לאבד כדור כאן, אי אפשר לאבד כדור במקום הזה. והכדור עכשיו הולך אל המסגרת, סילבה מוציא אותו. יצחקי הוא זורק את כל מה שיש לו מבחינה התקפית. אז דור חוגי החלוץ, בן שמעון זה גם התקפה. וזהו, נגמר הסיפור. בדקה 86 ריגה משיגה את השער, עולה ל-4-2 בסיכום שני המשחקים. הולך קצר אל שועה, שועה מחפש את אצילי, אצילי עם כדור לתוך הרחבה, ניסיון של דהן, שועה עם עוד ניסיון, חוגי, והכדור נכנס. 3-1 לבית"ר ירושלים. קני עם השער, וזוהי השריקה האחרונה. ואם אני צריך לסכם את המשחק הזה במילה אחת, פיס פוס.
בבקשה.